אני מאמינה שלהרבה מכם יש בבית התבנית הזאת של הפרלינים שקונים אותה במאקסטוק בעשרה שקלים, אבל אולי אתם לא כל כך יודעים מה אפשר להכין איתה. אז קבלו מתכון לפרלינים משגעים עם בוצדים ושקדים. מה שצריך זה להעמיס שוקולד חלב עם קצת שמן, אפשר גם בריר, אוקיי? ולמלות ככה ממש כפית קטנה בתוך התבנית שלנו, זה גם לא משנה הצורה שלה, זה תמיד יוצא טעים. לנער, להוסיף טיפה בוצדים כלואים. ולהכניס למקפיא לכמה דקות, לא למלא עד הסוף. לקחת שקית של שקדים טחונים, להוסיף לזה חמאת בוטנים ומייפל ולערבב אותם ביחד. ולהוציא את השוקולד שלנו הקפוא, ולמלות עכשיו את השקעים שלנו במה שיש לנו ככה בבצק, להדק כזה ככה היטב, ועוד פעם להקפיא. ברגע שזה מתייצב לנו יפה, יש לנו פרלים, תראו איזה יפים. גם שוקולד, גם שקדים, נותנים כזה ביס, באמצע יש מלא מלא בוטנים. זה כל כך טעים וכל כך קל ופשוט לכו להכין את זה עכשיו.